כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. הצד השני כבר הספיקו להיות שני בודי כדור, והנה נקודות ראשונות של יהל מלמד, שמבין השחקנים הצעירים של הגליל, ולמרות זאת, מלמד, באה טובה מאוד עצון. להובר, מלמד בורח שם מדוסון, עוד שתיים גלות בתוך הצבע. בניגוד לליגה היוונית. עצון. עכשיו רינסקי רוצה שלשה מהפינה, ורינסקי מדייק, שתי שלשות רצופות של גליל עליון. לרינסקי. מבין שתי הקבוצות, אין ספק מי הקבוצה שנראית יותר טוב בהתקפה של חמישה מול חמישה, זאת גליל עליון. לבוקר או בוק. הלאה בוק. מלמד מחוץ לקשת, קולע. שבע נקודות ליעל מלמד, המון ביטחון, וטוב שכך מבחינתה של הגליל. רגע, תזכיר לי, מתי המשחק הבא של חולון? ביום שישי, היא פוגשת את אחת הקבוצות הטובות באירופה. הנה יעל מלמד. את אולימפיאקוס. את אולימפיאקוס. הוציא אותו החוץ החזרה לדוסון בסוף שעון, קצר. כדור חוזר, נופל עדיין של מלמד. בוק חופשי, בוק עם השתיים, פסק זמן של גודס. מה, למי מהשחקנים פה היית, את מי היית מהזרעה, ראשון? שאלה יפה מאוד. קריס ג'ונסון או ג'ו רגלן? קח את הזמן, תחשוב עכשיו, מהר. אז אני מחכה לשלושה של רינסקי. בבקשה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,